בנות יבשות וגרועות. אז כאילו עליי? בא לך סרט? לא. פאב? לא. מסיבה? לא. אז מה בא לך? לא יודעת, אני זורמת. תראה, כל מה שאני רוצה, אז אתה יודע, זה בחור חמוד, חכם, מצחיק, מתוק. אתה יודע, מישהו שאפשר לדבר איתו כזה. וואו, יש לי מלא אנשים להכיר לך. אבל שיהיו חתיכים, כן? איך, איזה מכוער. מה עושה לי לייק? סליחה, תגיד, איך אני מגיע לתחנה המרכזית? יש לי חבר. שומע? ההורים שלי לא בבית היום. בא לך לבוא ונראה איזה סרט ביחד? Men and women can't be friends. He always wants to have sex with her. כל כך, את השיר הזה לא חלה לענות פשוט. אין מצב שלא עונה לי, אחי. אין מצב שמגריזה לי. לא, מה, את מפגרת? אל תעני עכשיו. חכי חצי שעה, את עסוקה. אתה יודע מה הכי בא לי לעשות עכשיו? שופינג! יואו, כזה מושלם. אין, כל אישה שתזכה בו תהיה מה זה מאושרת. אה? לא, הוא לא הטעם שלי. תגידי, איפה היית אתמול? אני מה זה מצטערת, נרדמתי. אני מתנזרת מבנים. אתה בחור טוב, אבל אני חושבת שמגיע לך מישהי יותר טובה ממני. תגידי, לאן את מעדיפה לצאת? לפאב או לסרט? לא הבנתי. אני אחזיר לך תשובה מחר. לא הבנתי. מה נעשה אצלך? Man can be friends with a woman he finds unattractive. וואי, למה גברים אוהבים ביצ'י? את ספר גאוני. קראת אותו? לא. את יכולה לעזור לי? יש לי חבר. בא לי חבר לחורף, כזה מישהו חמוד ושכיף להתקרבל איתו. לא, אבל אני לא פנויה רגשית. יו, אתה מצייר, מה זה יפה? רק תחתוך את האוזן ותהיה כמו לאונרדו דיקפריו. לא הבנתי, שיט. יש לך מתן? ברור שהוא משלם עליי. בוא לא נעלה אליי, חדש נפלוגן. ווין. סטופי! נו, איפה אתה? אני רואה אותך, תסתובבי 180 מעלות. לא הבנתי. די, נו, יצאתי פה שמנה, בוא נעשה חדש. סליחה, איבדתי את אימא, את יכולה לעזור לי? יש לי חבר. אם אתם לא רוצים שאחד מהדברים האלה יקרה לכם בחיים אמיתיים, כל מה שעליכם לעשות זה פשוט ללחוץ על הפרטים של הסרטון וללחוץ על הלינק. ואם ממש ממש בא לכם, על הלינק שפה למטה, פשוט ללחוץ עליו.